ערב טוב, מאזינים נכבדים, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל, 106.5, 94.89.3 FM, בעוד תוכנית של אקטואליה יהודית. איתנו הטכנאי המתוק רונן דהן, שיביא לנו את השידור אליכם, המאזינים, וכמובן שאיתנו כמו בכל יום חמישי, מורנו ורבנו, הרב שמואל אליהו, רבה של העיר צפת. עטרת ראשנו תגיד. עטרת ראשנו. אני כאן הקטן מכולם, מתי גולדשטיין. נעביר את השעה הזאת ביחד, במתיקות, אנחנו בערב שבת תזריע, ערב ראש חודש ניסן, הגאולה אוטוטו מגיעה, זה זמן כזה מתוק בין פורים לבין פסח, בין העוצמה של אסתר לבין הגאולה של עם ישראל. הרב, ערב טוב, מה שלומך? אפשר להעביר את הערת פנים שלך בשידור ככה, בתוך הערוצים? טוב, אל תביך אותי, שתדע ש... אנחנו באמת כולנו עם שאמור להיות אור לגויים. קומי אור כי בא אורך. זה אבל לא בכל... אמור, אנחנו אור לגויים. אנחנו צריכים לדייק, אנחנו ליל שישי, הנוער, כולם שומעים אותנו, אנחנו צריכים להיות כבר, חדים הרב. כבר, אתה יודע מה? אני חוזר בי, או כבר אור, ברוך השם. וצריכים להיות עוד יותר אור, כאילו להגביר את הווליום לאט לאט, כן? עד שירופלם תהיה אורו של עולם. אבל ברוך השם, אתה יודע, יש איזה ציטוט שאמר אותו לפני הרבה מאוד שנים, ג'ון אדמס היה הנשיא השני של ארצות הברית, אומרים שהיה אחד מהאבות המייסדים שלהם, הוא אומר, תסתכלו על העם העברי, שלושת רבעי מהעולם אימץ את הערכים שלו, את האמונה שלו. לא היה עם שקרין לתרבות העולמית כמו העם הזה. ואנחנו, אומר האומה האמריקאית, חייבים לאמץ את הערכים שלהם. חייבים לאמץ את הערכים. אז אתה מדבר על האור, אז זה כבר לפני מאות שנים. לא שלחנו היום, שזה ודאי. אלא אז, כשהיינו מתחת הגלגלים של המרכבות, באירופה וברוסיה, כבר אז היה מי שזיהה את האור, ועל אחת כמה וכמה, כשאנחנו כבר נמצאים בירושלים, שהיא... כך כתוב, אורו של עולם. לא דיברנו על בית המקדש, כשהוא יבוא בכלל... אנחנו נהיה במדרגה, לילה ולילה. נהרו אליו כל הגויים. אנחנו מתקרבים אבל. הרב, אני בפתיח שלי אמרתי על הזמן שלנו, שבין באמת פורים לפסח, וזה זמן שאני חושב זה מעין חשבון נפש, כי אנחנו, העם היהודי, אנחנו צריכים להיות אמיתיים עם עצמנו. והיום בעזרת השם אנחנו מדבר על נושא... של הפרשה. שהוא נושא שבן אדם כביכול לא מרגיש שלם עם עצמו. ואם הוא לא מרגיש שלם עם עצמו, והוא מבקש שיעזרו לו, אז צריך לתת לו לעזור. אתה מדבר על הסיפור של שר הבריאות, הורוויץ, שכתב שאסור לטפל באנשים שיש להם נטיות לבני מינם. נכון. לפני חודש, לא יודע אם המאזינים יודעים, נכתב איזה חוזר מנכ״ל ממשרד הבריאות, שבנושא כל כך רגיש, שגם ככה לאדם עצמו קשה מאוד עם התהליך הנפשי והמורכב שהוא עובר, והוא רוצה טיפול הרב, זה לא שמכריחים אותו, לא שמים אותו עכשיו באיזה צינוק ואומרים לו, אתה לא יכול לצאת, אלא הוא עם עצמו הגיע לתהליך שהוא רוצה להיות אמיתי עם עצמו, עם המיניות שלו, ויוצא חוזר מנכ״ל ואומר שזה אסור. קודם כל, החוזר הזה לא חוקי לחלוטין, כי זה נוגד חוקי יסוד. כבוד אדם וחירותו, חופש העיסוק, סתם זה, הוא חוזר פוליטי, זה לא חוזר חוקי. אבל בינתיים זה מעכב את הטיפול. לא. לא, פשוט לא. אדם יכול ללכת לטפל, זה לא חוקי, זה מישהו... אני בחוקק חוק, כולם צריכים לשמור שבת, נו, זה חוקי מאוד, כן, אבל זה לא מחייב חוקית אף אחד. גם הוא לא יכול לחייב, עם כל הכבוד שהוא שר. חוקים במדינת ישראל יש כנסת שמחוקקת, ולא איזה שר שיש לו גחמה. שר החינוך החליט פתאום, יכול, הייתה פעם שרת חינוך. לא לומדים תנ"ך בבתי הספר. ספר יהושע לא, הוא לא חוקי, ספר היה פעם, אתה זוכר? כן. אז הכי החליט, נו. אבל רב, לקראת התוכנית, אני ככה נכנסתי לעובי הקורה, וככה גם דיברתי עם אנשים מבינים, וגם עם שניים שמתמודדים. הם אומרים בעצמם, אנחנו רוצים, אנחנו צריכים את העזרה הזאת. אני ראיתי... ויותר מזה, אמר לי אחד,
שהוא לא מבין מה היה, איך הוא היה היום הרב, לולי הוא היה עושה את אותו טיפול. זה הצלת נפשות ממש. אני אומר לך, תקשיב, מה תהיה יקר. איך אמרת, לקראת התוכנית. לא לקראת התוכנית, כל החיים שלי. בתור רב. וכל חבריי הרבנים נתקלים באנשים שיש להם, או נשים, כן? שיש להם נטייה חד מינית, שטיפלו בזה, והם חיים היום חיים מאושרים. פשוט חיים חיים מאושרים. לא אחד, לא שניים, לא עשר, עשרות. אני עשרות, חברי עשרות, ההוא, עשרות, מאות רבנים, יכולים לספר לך, זה מעשים של יום יום, זה לא מישהו. שזה גם דבר, נקודה שאפשר פה להגיד גם למאזינים. יש איזושהי נקודה שאני רואה בה, ואני גאה להיות חלק מהעם הזה, שהיום רבנים, חוץ מלדעת את ארוך השולחן וש"ס ופוסקים, הם נמצאים בכל מרחב החיים. ובמיוחד הנוער, היום הרבה יותר נגיש לרבנים. ואם לרב יהיה את הכלים הנכונות לענות לאותו נער, הוא יוכל להרים אותו. אז אני גם קורא פה באמת לכל הנערים, אם יש לכם שאלות שאתם חושבים שהרב, איך אומרים, הוא לא בדיוק המקום, תלכו, רבנים היום, זה לא, אין את הדיסטנס, איך אתם מדברים הנוער? אין דיסטנס, תלכו לרב, תשאלו אותו, מה ליבכם? זה פשוט ייתן לכם חמימות, ייתן לכם משפחתיות. הרב, חוץ מהדברים שהוא למד באיסור ויתר, יודע לבוא ולהיות בגובה העיניים איתכם. הוא רוצה את הקרבה הזאת. אז אני באמת קורא פה בקריאה למאזינים שלנו, רבני הקהילות והרבנים בערים ובכל מקום, הם היום שם בכל מרחב החיים. וזו נקודה שחשוב לדעת, כי במיוחד בתחום הזה, אחי. נכון, נכון. תשמע, לפעמים יש אמיתות פשוטות. הרי מה אמרו להם כל הארגונים הלהט"בים למיניהם? ככה אתה. ככה אתה. הם מכבים אותם, הם מכבים אותם. בוודאי, ואז האדם לא יכול להקים משפחה, צריך לאמץ ילד שלו שלו, ויש שם הרבה דיכאונות, הרבה התאבדויות, הרבה כאב, הרבה בושה. יש גם קצר למשפחה בדרך כלל. בשביל מה לך להיות כאן, שם? למה לך להיות שם? בוא תהיה במקום בריא. בוא תהיה במקום שמח. בוא, תהיה לך ילדים שלך, המשפחה שלך. תחיה. לא, לפעמים הרב יש לנערים האלה רתיעה, כי הם הולכים לדבר עם הרב על משהו שהוא לא נעים. לא נעים, לא יציב, לא נכון לפעמים. תדברו. תדברו, רבנים הם שם בשבילכם, הם באמת יכולים לבנות ביחד איתכם תהליך אמוני בגובה העיניים. זה כל כך חשוב שידעו כולם. הרי ברוך השם, אנחנו רואים, אתה יודע, איך יותר מזה. כשבא אליי בחור כזה, אני בדרך כלל אוהב אותו יותר. וואו. כן, ממש. אמיתי. מתוך הקושי? כן. אתה אומר, קודם כל, כל הכבוד לא שהוא בא. ב' הוא כל כך, צריך לעזור לו. בדרך כלל זה בא מאיזשהו מקום, מאיזשהו פצע פנימי. אז את זה נראה, יש לנו פסיכולוג קליני על הקו, החפץ בעילום שמו, וחשוב, אני א' רוצה לשאול אותו גם כמה שאלות, אבל גם לשמוע ממנו על התהליך הזה. ערב טוב לך. ערב טוב. לשם השידור נקרא לך יאיר, כי אנחנו באור היום. אוקיי. ערב טוב, יאיר. ערב טוב. אז אנחנו כאן עם הרב שמואל אליהו, רבה של העיר צפת, מבררים נושא שהוא מאוד עמוק, מאוד מורכב, אבל האם באמת יש היום יכולת טיפולית אמיתית לתת לנערים האלה, שאני מדגיש, שלא באים בכפייה, באים כי מרגישים שהם רוצים להשתנות? אני לא שואל את השאלה אותי. יש לי תשובה, למה אתה שואל? ברור שיש. אבל בוא נשמע מה אתה אומר. טוב. אז אני אגיד מתוך, ככה יש לי קירות, אני מכיר הרבה פסיכולוגים, וגם מתוך הניסיון שלי, שבלא מעט מהמקרים, בוא נתחיל אפילו מהפשוט. הפשוט הוא שמגיע אליך נער עם הבקשה הזאת, שהוא מרגיש שיש לו משיכה לכיוון בני מינו. הרבה פעמים זה פשוט עניין של בירור. זאת אומרת, לא צריך להפוך שום דבר, מדברים על המרה, אין פה שום המרה, אפילו ברמה הכי טכנית, יש לו גם וגם, לפעמים יש לו איזה משהו שהוא חבוי, אז הוא מגיע עם איזה בקשה ונראה לו שהדבר הוא במצב מסוים, ותהליך פסיכולוגי, תהליך של בירור, ופתאום במעטוך התהליך,
בלי שום אמצעים כוחניים, בלי שום דרישות, בלי תביעות, בלי... זה פשוט קורה, כי אדם עובר תהליך ומגלה פתאום כל מיני דברים חדשים על עצמו. אז זה ברמה הכי הכי פשוטה, לא של הפיכה, שינוי, אלא ברמה של ברור, וזה קורה המון. זה קורה גם אצל מטפלים שהם לא מתמחים בזה סתם, שאנשים נשאסים עם תהליך אחר, עם מטרה אחרת, והדברים האלה קורים. אז זה כבר אומר שכשמגיע אליך אדם עם בקשה, הרבה פעמים השינוי הזה קורה מעצמו, זה דבר אחד. גם אנשים שאצלם זה באמת אפילו קצת יותר עמוק, יותר נסתר, וקשור לכל מיני אירועים, גם במקרים האלה, לא מעט פעמים, זה יכול לקרות גם כאלה שהם הכי נחרצים לכיוון מסוים, נכנסים לתהליך של ברור, ובאמת שמדובר בתהליך פסיכולוגי רגיל, פסיכודינמי, ובהחלט דברים יכולים לקרות. עכשיו, כל המקרים... זאת אומרת, כיוון מסוים, אתה מתכוון לומר שהם בטוחים, שהם חד מיניים, שיש להם גברים, שיש להם משיכה לגברים, ופתאום מתברר שיש להם גם משיכה לנשים. גם משיכה, לפעמים זה מתהפך לגמרי. יש... עולם הנפש הוא עולם מאוד מאוד לא צפוי, מורכב, מעניין, אי אפשר לנבא. לבוא ולתת כל מיני קביעות כאלה, כמו שלפעמים קובעים כל מיני מנכלים ומשרדים, ולא יודע מה, שדברים הם ככה ולא אחרת ולא ניתן, זה אמירות שבאמת, כמו שאני יכול, לא יכול להגיד, בכל מקרה זה ניתן לשינוי. אבל מי שאומר שבכל מקרה זה לא ניתן לשינוי, בכל מקרה זה לא משתנה, זה רחוק מאוד מהמציאות. אגב, היום בעולם המחקר זה דבר שנקרא פלואידיות מינית, זה דבר מוסכם. אנשים משתנים גם בלי שנוגעים, בלי ששום דבר קורה. כל אחד מכיר בטח את זה ש-20 שנה היה נשוי ופתאום גילה שהוא כזה וכזה. הדבר הזה במחקר קוראים פלואידיות מינית, נזילות, שינוי, דברים שקורים. אז לבוא ולהחליט שזה לא יכול לקרות ולקבוע כזה מסמרות, רחוק מאוד מהמציאות. ומה עם העניין שכתוב בחוזר שאנשים כביכול באים בכוח? הרי אני שוחחתי עם כמה אנשים שנגועים בדבר, ואמרו לי, אני הרגשתי משהו פנימי, ופניתי כי רציתי עזרה, כמו כל בן אדם שיש לו בעיה. אז למה חושבים כל הזמן שבכפייה? הרי אף אחד לא עוזק את המטופל שהוא מגיע לטיפול. מאיפה העניין הזה? זה הכל משחק פוליטי, מה זה? הם מספרים לך שהם נותנים מכות חשמל, מכות חשמל, אני, אתה יודע מה זה? אני בחיים לא שמעתי על דבר כזה, מכות חשמל. אבל זה מה שהם מספרים. אבל מה, אתה בא את מכות חשמל? לא. אז אתה בא על זה הזיקים? בא על זה שדוקרים, חותכים את הבן אדם? לא. אבל אין כלום, זה הכל שטות. אני פעם, דיברתי כמה פעמים עם פסיכולוגים שמטפלים בנושא הזה. אני לא מבין, אין שום מכות חשמל, אין כלום. כלום, יש טיפול, פנימי, נפשי, אמיתי ועמוק. אבל זה הכל פרופוגנדה שלהם, כאילו, להפחיד. תראה, פעם ברמה ההיסטורית, לפני משהו כמו 40-50 שנה בארצות הברית, מדינת החופש, היו באמת טיפולים מהסוג הזה שאתה מדבר עליו, והם לא היו, דרך אגב, בחווה. זה היה כאילו פרקטיקות שהשתמשו בהם, יש כל מיני טיפולים כימיים, טיפולים מהסוג הזה, זה רחוק מאוד ממה שקורה היום. היום אני קצת דררתי בקרב מטפלים, כמו שהרב אומר, אין מי שמשתמש בשיטות האלה. אני כן יכול להגיד שגם היה עד בשנים האחרונות, אני חושב שהיום כבר אין, מטפלים שמפעילים הרבה מאוד לחץ מנטלי, יש למטפל המון כוח בטיפול. ולפעמים, כשהוא לא מקצועי, כשהוא לא בא מעמדה פתוחה, יכול לייצר נזק, ובאמת צריך להיזהר. יש מטפלים, באמת צריך להיזהר מהם. לא שהם משתמשים מכות חשמל, לא שהם משתמשים בגומיות, כל מיני כאלה, אבל הם מפעילים הרבה מאוד לחץ, וזה לא טוב בשום טיפול, במיוחד לא בטיפול כזה. אבל רוב מוחלט של המטפלים, הם באמת לא מתנהלים בדרכים האלה, הם מטפלים טובים. צריך לפנות למטפלים טובים. אגב, חלק מהבעיה של החוזר הזה, זה שברגע שאתה מוציא מהמשחק את המטפלים הכימיים, את המקצועיים, את הפסיכולוגים, את הנושאים הקליניים, את אלה שעברו הכשרה רצינית, מי נשאר בפנים? הרי הם יפנו למישהו בסוף. אז הם פונים לכל מיני שרלטנים, וכל מיני אנשים שרמה המקצועית שלהם הרבה יותר נמוכה. לא, גם יש בעיה עם החוזר, סליחה יאיר, שאני קוטע אותך. יש הרי חוק בישראל, שבן אדם שרואה מישהו בצרה, צריך לעזור לו. אין מה לעשות, זה גם חוק. ויש פה תטרי דסטרי, מצד אחד מישהו מגיע לטיפול, שהטיפול הזה יכול למנוע לפעמים גם מקרים אובדניים, או פגיעה בנפש, או כל מיני לחתוך את עצמו, וכל מיני דברים מאוד קשים.
ופתאום אומרים למטפל, תקשיב, אתה לא יכול לבצע את העבודה שלך, את השליחות שלך. אני חושב שזה גם מאוד מאוד חמור. אני קראתי בעיון את החוזר, זה כאילו לא מסתדר אפילו בחוק. כן, האמת היא שאני יצא לי לדבר באמת עם אחד מראשי הוועדה, שלפני 10 שנים ישבו על המדוכה במשרד הבריאות, במסתדרות הפסיכולוגים, אחרי זה ההמלצות שלהם אומצו על ידי משרד הבריאות, ובאמת מה שהוא אומר שם, זה בדיוק הדברים שאתה אומר, שזה חמור מאוד, שבעצם מגיע לכם טופל, ואתה אומר לו, לא אחי, אתה לא יכול לתת לך טיפול. מה, אתה לא יכול לתת לי טיפול? לא, אני לא יכול. המנכ״ל משרד הבריאות אמר לי, אסור לדבר איתך על זה. איזה מדינה, איזה שירות אפשר לתת? לא, אבל אני בא לחדד שהמנכ״ל שלפני 40 שנה, ויש חוק, יש חוק במדינה, שבן אדם רואה מישהו, חס וחלילה, פצוע או משהו, הוא אמור לתת לו את הטיפול כמה שהוא יודע. זה חוק. יש גם את אמנת הרופא הרי. יש פה איזשהו משהו בחוזר הזה שהוא נראה טיפה יותר ממידתי או לא רוצה להגיד פוליטי, ולא משהו שהוא, שיש בו בסיס. אין ספק שבאמת החלק הפוליטי פה הוא שחקן ראשי. כל הניסיונות להעביר את החוק הזה באמת, חקיקה הזה לא הצליח, לכן הוא עושה את זה בשיטה הזאת. ונכון, אתה צודק. בסדר, הוא דיקטטור. לתת עזרה. זה כמו דיקטטור. לא, החוק... העם לא רוצה, נציגי העם לא רוצים, אז בא זה אחד שהוא בעצמו הפוך, כן? שר הבריאות הורוויץ, הוא בעצמו הומו, איך קוראים לזה היום, איזה שם הוא, כל מיני שמות יש, כן? והוא כופה את כולם. אני אומר לכם, אחיי ורעיי, מי שקיבל את החוזר הזה, גלגל אותו בכדור, זרוק אותו ישר לפח ההשפעה הציבורי, אפילו לא לפח ההשפעה אצלך בחדר. אל תתמת פח ההשפעה שלך, זרוק אותו ישר בחוץ, מחוץ לבית. כמו שעושים חמץ בערב פסח, תבער אותו. שטות, זה לא חוקי. אין שום חוק במדינת ישראל שיכול להגיד לבן אדם, לך נגד היהדות, נגד התורה, נגד עצמך, מה זה הדבר הזה? יש גם בעיה יותר עמוקה, רב, שכל הנערים שבגיל הבלבול, עכשיו יחששו ללכת, יגידו, תשמע, אף אחד לא יכול לטפל בי, המדינה נגדי. לא רק שהם במצב נפשי ומורכב מבחינה זהות מינית, אלא שגם הם מרגישים כאילו שהמדינה נגדם. זה לא המדינה, זה הוא. הם לא מבינים כמו הרב. בן אדם... אנחנו שבים מדברים פה. אנחנו נכון. אז אנחנו רוצים לחדד לכולם, שאלף, אנשים צריכים לדעת, כל הנערים, כמו שאמרתי, דבר ראשון, יש לכם את המעגל הפנימי של הבית, ואחרי זה יש לכם רבנים שיכולים לעזור לכם, וכמובן יש המון המון אנשי מקצוע, שיכולים לבוא ולסייע בנקודה הזאת, מתוך קדושה, מתוך קדושה אמיתית. אתה יודע, הרב מתי היקר, כמה עשרות ראיתי בעיניי, לא אחד, שתיים, עשרות. דיברתי עם הרב דוקמן על זה, אומר לי, אני גם מכיר עשרות. הרב אריאל, הרב ליאור, גדולי הרבנים, הם כולם אמרו, יש מכתב שהם הוציאו, עוד לא פורסם, לזרוק לפח ההשפעה את המסמך של הורוויץ. זה הכל הבל. הבל גמור, הבל, זה לא חוקי, זה גם לא אמיתי, אתה יודע, כל המציאות, כל העולם, מי שיסתכל, סתם, תפתח את העיניים, תסתכל, יש בעולם, נגיד, 3,000 סוגי ציפורים, נכון? יש יותר, כולם זכר ונקבה, יש 10,000 סוגי דגים, כולם זכר ונקבה, יש 50,000 סוגי חרקים, כולם זכר ונקבה, נכון? בטח כל היונקים זכר ונקבה. כל הזוחלים חיים זכר ונקבה. הרב, גם רוב העולם זכר ונקבה, גם אנשים שלא... מה זה רוב? מוחלט. אבל גם הצמחים, בלי זכר ונקבה, לא יהיה להם קיום. לא ימשיכו. אם עצי האורן החליטו להיות הומואים. לא ימשיכיות. לא יהיה אורן, לא יהיה עצי האורן בעולם. אמרנו, זהו, לא יהיה יותר. אם הלוויתנים החליטו שהם רוצים להיות לסביות. אז מה יקרה? לא יהיה יותר לביתנים. נכון? מזל שהעולם הוא נורמלי ושפוי, ולוקים ברבנו יצרים בריאים, וצריך לדעת שמי ש... הומו או לסבית, זה פשוט סטייה מהבריאה של העולם. לכן התורה אומרת, קורא לזה תועבה. כי זה המילה. אבל הרב, אותו נער, או אותו מבוגר, או מתבגר, כרגע בקושי עצום, נכון. אנחנו פה כדי להגיד לו, יש דרך, לא מילות, לעלות למעלה. זה שלך, זה אתה. הוא משלנו. אלוקים ברא אותך ישר. אני אומר שהוא משלנו. אלוקים עשה את אדם ישר, אלוקים ברא אותך כמו כולם, כמו כולנו. רק זה קורה לפעמים שבן אדם יש לו... לא, אבל הרב, גם בציבור יש, אני פעם נפגשתי עם איזה מישהו כזה, ואנשים אמרו לי, מה, אתה נפגש איתו? אמרתי לו, בטח שאני נפגש איתו, אנחנו צריכים לעזור לו. אני אוהב אותו אפילו. כן.
מחבק אותו ומנסה להעיר לו את הכיוון הנכון ולשלוח אותו לאנשים הנכונים. זו הדרך, אחי. אנשים מנסים לנדות. לא. חברים, אנחנו לא פה לנדות. חס ושלום. הם חלק מאיתנו, אנחנו רוצים לקרב אותם, אנחנו רוצים... יותר. חרב אמר מקודם, הוא אוהב אותם יותר. אז זה המדרגה. אז יאיר, אם אתה תוכל לתת פה איזושהי המלצה, אני בכוונה שם דגש על הנוער, כי הוא בגיל שהוא יותר מבולבל וקצת יותר... באמת להעיר לו את האור. חשוב לי שמהשיחה איתך, הנוער, המאזינים ששומעים אותנו, יבינו שיש דרך חזרה לקדושה, לטוב, להיות עצמך. בסוף זה משהו נפשי. שבאים לפסיכולוג או לכל יועץ, הוא בא לגעת בנשמה, בנפש. אז אני באמת מסכים לדברים שבאמת נער שמגלה בעצמו את ההתמודדות הזאת, הוא פשוט צריך להיכנס לתהליך של בירור. זה חלק הרבה פעמים בגיל ההתבגרות, עוד יותר זה בירור, אנשים עוברים כל מיני שינויים. יש הרבה הרבה שינויים בתחום הזה, ובאמת הכי חשוב זה לא לקבע דברים, לא לקבוע מסמרות, לא להגיד אני כזה, מה אני אעשה להתייאש. יש הרבה תקווה, יש הרבה אפשרות לשינוי, במיוחד בגיל ההתבגרות, ובאמת צריך להגיע לאנשי מקצוע טובים, אנשי מקצוע שבאמת יאפשרו לך איך לצאת אל האור. אז אני באמת מסכים מאוד לדברים שאתה אומר. יאיר, אנחנו מאוד מאוד מודים לך על הזמן, זה היה לנו מאוד מאוד חשוב. רק שנייה, יש לי שאלה לפני שאתה סוגר, שנייה. זה נכון, יאיר, לנערים יש, ל10% מהם יש בהתחלה ספקות לגבי הזהות המינית שלהם, ובסוף כשזה מגיע לחיים, אז בסביבות האחוז? אני לא יכול להגיד אחוזים כמה יש התלבטויות, אבל יש הרבה התלבטויות. אני חושב שהרבה מאוד מהאנשים המאזינים, בטח המבוגרים, זוכרים שהיה להם התלבטויות. לא יודע אם להגיד 10%, לדעתי אפילו יותר, אבל לא יודע את זה בתור משהו מחקרי. אבל בסוף, כאלה שהם לגמרי בכיוון, נקרא, אנחנו קוראים לזה 6 בסולם קינזי, שזה אומר בקצה, מדובר על 1.5-2%. זה הסדר גודל, וגם זה דברים שבאמת הרבה פעמים בטיפול גם יכולים להשתנות. זה נכון, נכון מאוד שהטווח הוא מאוד מאוד גדול ולא צריך להיבהל. זה כמעט נורמטיבי, הייתי אומר, הבירור הזה. תודה. יאיר, זה מדהים מה שאתה אומר, כי אנחנו פשוט לא נבהלים, בשביל זה אנחנו גם מדברים על זה בתוכנית. זה משל למה שהיה לפני 25 שנה או 30 שנה, שהתחילו המכינות הקדם צבאיות, אף אחד לא רצה לדבר על זה. רב אלי סדן, אני חושב שרב אגר הם שניים שהתחילו בהתחלה, ואנשים אמרו מה ופה, והיום ברגע שלקחו את העניין הזה של התלמידים שלא יכולים להיות בעמל תורה לאורך שנים, אבל כן רוצים הכנה רוחנית לצבא, ורואים מה קרה אחרי 30 שנה, שברוך השם, אני חושב שהיום רוב הנערים הולכים לאיזה מסגרת לפני הצבא, אני חושב שגם פה הנושא הזה, אנחנו פה כדי לפתוח אותו, כדי להגיד שהוא קיים, כדי להגיד שאנחנו, של התורה יש מה להגיד על הדבר הזה, כמובן של הרב שמואל, יש מה לומר ומה לחמם, ואני חושב שזה זה לא פחות חשוב, שאנשים ידעו שאפשר לדבר על זה, לא קרה שום דבר. ושיש פתרונות, יש פתרונות, וזה פשוט, אני אספר לך פעם, הפגשתי עם אנשי הבית הגאה בירושלים, והם דיברו על הצעדה וכו'. והם סיפרו לי שהם עצובים. היינו מפתח הלב אחד לשני. למרות שהיינו שני צדדים לכורף למתרס. ממש היינו, התפתחה בינינו ממש קרבה טובה. והם סיפרו שהם עצובים והם בודדים. ואין שם זוגיות אמיתית. כל זוגיות שם זה ממש לא זוגיות, זה מקור לבגידות. ויש שם הרבה ניצול שם ירחם. הרבה, הרבה כאב, הרבה צער, הרבה עוגמת נפש יש שם. הרבה צער, הרבה כואב. ובמאמץ קטן, גדול, כל אחד לפי מקומו, יכול לעבור לחיים של אור, של שמחה, של ילדים, של נכדים, של נינים, של משפחה, של אישה אוהבת. חיים שלוקים אוהב, חיים שאנחנו כאלה. הרב, אני גם חושב, ובזה נסיים עם יאיר, שיגיד את דעתו, אני חושב שגם בן אדם אחרי שהוא שלם עם עצמו ועבר את הטיפול, המשך החיים שלו הם בקומה יותר גדולה. ברור. הוא שלם עם עצמו, הוא יצוק, הוא כאילו לא זז. בוודאי. אין ספק שבאמת מי שעבר תהליך כזה, מדובר באמת תהליכים לפעמים,
מאוד קשים, פעמים לא, אבל הרבה פעמים מאוד מאוד קשים ומורכבים, ושאדם שהצליח לעבור אותם, זה כמו לעבור מסלול בצבא באיזו יחידה מובחרת. זה באמת בונה משהו. יאיר, תודה רבה רבה לך על הזמן. חפץ לכם. בעילום שמו, אז אנחנו ממש שמחים שככה הערת לנו את הנקודות האלה. שיהיה לך בעזרת השם שבת שלום וחודש טוב. חודש טוב, שבת שלום. אבל אני חושב שזה מדהים מה שהוא אומר. אני, אתה יודע מה מטריד אותי? זה החפץ בעילום שמו שאמרת. להטביסטן, חביבי. טרור. טרור. אין מילה אחרת. יש פשוט טרור של קבוצת אנשים שהם פשוט משליטים טרור על מי שחושב אחרת מהם. בשם חופש הדעות הם משליטים טרור. ואם יאיר הזה היה אומר את שמו, אז מחר היו תובעים משר הבריאות, תפטר אותו, תשלול את הרישיון, תרדוף אותו, ככה יעשו לו. פשוט טרור. אין מילה אחרת, טרור מחשבתי, ואנחנו פה... אני חושב שהרב, אנחנו פה חמישי בערב, ליל שישי, מעלים ופותחים לציבור נושא, שיותר ויותר אנשים יפנו, אני מניח, למשרד הבריאות, וקשו עברות. ברור. אבל הם יגידו לך, אתה אומר פה, אסור לך לדבר איתך. יש להם תמיד, זה המחנה שם לחברו. מדבקים שם, וזהו, אסור לך לדבר. אתה מהחשוכים. אנחנו לא מהחשוכים, אנחנו מחוברים לתורה, לקדוש ברוך הוא, לאור. זה האור. זה האור. לא אלה שמפעילים לגלנו טרור מחשבתי, אין להם שום סיכוי. זה נכון שעכשיו בתקשורת לא תנוח לדבר, ומחר מישהו יכתוב מכתב לשר הדתות, תפטר את הרב אליהו, איך הוא יסדבר? אני מחכה למכתב הזה, יש לי אוסף כזה. אז, אבל... אבל אנחנו צריכים לתת כוח למאזינים שלנו. בטח, כוח, בטח. שאף אחד מהמאזינים לא יראתה, אנחנו אומרים פה את האמת של התורה שלנו, וחיי עולם נטע בתוכנו. אני מכיר עשרות פסיכולוגים, עשרות, מתי, עשרות פסיכולוגים, לא אחד, לא שניים, לא עשר, עשרות, שמטפלים בזה, בארץ, ודאי בעולם יש יותר, בהצלחה מרובה, וכל אחד כזה, זה פשוט הצלה ממוות לחיים, אין מילה אחרת. אז אני חושב שמה שנכון, או הרב ברשותך, אני אשמח להעלות את העניין, איך נער שהוא מתבגר, והוא עכשיו עוד לא במקום ללכת לטיפול, אבל הוא עם המקום עם עצמו, הוא שומע אותנו עכשיו. בואו ננסה לתת כמה טיפים, למי אפשר לפנות, מה אפשר לעשות, והדבר הכי חשוב, שלא ירגיש רע עם עצמו, שחס וחלילה לא יגיעו לאובדנות. אנשים, זה ברור שמישהו עובר. נער עובר או מתבגר עובר, אנחנו צריכים לתת לו את הכלים. הוא חלק מאיתנו, הוא חלק מאיתנו, אני מדגיש את זה עוד פעם. אנשים כל הזמן אומרים לי, מתי, למה אתה, איך אתה נפגש עם האנשים האלה? אני נפגש כי אנחנו רוצים לעזור להם, אנחנו רוצים להחזיר אותם הביתה. Mm-hmm. אנחנו רוצים שהקומה שלהם, כמו שאמרתי, תהיה קומה של, איך הרב אמר מקודם, העץ, אלון, מישהו עם הרבה שורשים. אני אשמח לשמוע מה הרב אומר, עם איזה כלים אנחנו יכולים לתת להם, כדי להרגיש את ההרגשה הזאת, שהם לא בושה, תדברו עם הרב, תדברו עם הפסיכולוג, תפנו. בוודאי, בוודאי. ויש גם היום אתרים של שבהם אתה מקבל את כל המידע הפסיכולוגי הידוע. שמע, יש מחקר, אני חייב לספח אותו. אני פעם אמרתי אותו בתוכנית רדיו בגלי צהל, כמעט סקלו אותי, אבל אמרתי אותו, על דעת זה ש... מה זה סקלו? בקליו, שטויות, מילים. עוד מכתב, תפטרו אותה. אבל מחקר. 480 אלף ויותר מחקרים. לא יודע מה בהיסטוריה מחקר כזה גדול. מחקר שבא לי לבדוק, האם יש אנשים שנולדו הומואים? האם יש גן כזה? מה שעובר? תורשה כאילו? כן, כן, כן. וואו. מחקר שנעשה בארצות הברית, בשיתוף חברת ביוטק, שעוסקת בדגימות גנטיות, לפני כמה שנים זה, שנתיים אני חושב, בהיקף עצום, בעלות עצומה, וחיפשו לראות האם יש התאמה בין המשיכה המינית לבין איזה משהו בגנטיקה. אחרי ש...
היה פרויקט הגנום האנושי, שמיפו את הגנום האנושי, זה כבר דבר יותר קל. והסתבר שיש, שאין, מצאו בפחות מאחוז, אז זה חצי התאמה. לעומת זאת, מה שכן מצאו, שזה דבר מאוד ברור, שלמעלה מ-50%, כמעט 50%, תלוי איזה מחקר, יש שני מחקרים בזה, יש הרבה מחקרים בזה, חלק מעל 50, חלק מתחת 50, אבל זה על הקסקס, אומרים שאלה שיש להם נטיות חד-מיניות, הם אנשים שעברו הטרדה מינית בילדותם. זאת אומרת, זה בלבל אותם. וזה גרם איזשהו... זה מדהים, מקושי אחד לקושי אחר. כן. זה מה שהרב אומר פה, מתוך טראומה, מתוך קושי, הם צריכים לחוות קושי אחר. כן, כן. זה דבר ידוע, שאנשים שחוו פגיעה מינית, הם משתבש להם כל האיזון הפנימי. אני ראיתי את זה המון פעמים, המון פעמים. בהקשרים אחרים, לא יודעת בהקשר הזה. וגם בהקשר הזה. אז אתה מבין, דבר שיש לך מול העיניים, כ-50%, מזה אתה מתעלם, ודבר שהוא פחות מ-1%, זאת אומרת, מה זה אומר לבן אדם? זה לא גנטי, זה לא אתה. זה לא אתה. זה השפעה חיצונית. אם זה השפעה חיצונית, אז אפשר להוציא את זה. אז חוץ מהרב שמקדיש לזה הרבה זמן, יש עמותה שקוראים לה חוסן, ונמצא איתנו צביקה, שהרב, זה שמו אמיתי, הוא לא מתבייש, והוא ממש עוזר ועמל בתחום הזה. צביקה, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, ברוך השם. ערב ראש חודש, שיהיה בעזרת השם גאולה קרובה בקרוב. אמן. אז אנחנו פה בתוכנית אקטואליה, וכן, אנחנו חושבים שזה חלק מהאקטואליה, אנחנו לא מתחבים מאחורי כל מיני מסמכים או כל מיני קירות, אנחנו מדברים בגובה העיניים עם המאזינים שלנו. ורציתי לשמוע ממך, כמישהו שבאמת עושה את הדברים האלה כל הזמן, בחוסן. כן. מאיפה החוסן הזה שיש לכם ככה להוביל את האנשים האלה? אז א', תודה רבה על ההזדמנות להשמיע את קולנו. אנחנו כבר קבוצה של אנשים, אני חלקם, כבר הרבה מאוד שנים מלווים חבר'ה שיש להם קשיים, עם נטיות הפוכות, עם בלבולים בזהות המינית, ועם הניסיון ועם השנים ראינו שיש הרבה דברים שאפשר לעשות כדי לעזור. לא רק אנחנו בהרבה מקרים נופנים לטיפול מקצועי, אבל העמותה שלנו היא בעצם גם כמצב סיוע טלפוני, שמלווה חבר'ה שרוצים, דברים שרוצים לפנות אלינו, גם אתר אינטרנט, גם במרכות למורים, וגם כמובן הפניה למטפלים. סליחה שאני קוטע אותך, אמרת על המורים, אני מאוד מאוד מתעסק במה שקורה היום בישיבות התיכוניות ובאולפנות, עם כל מיני תכנים כאלה ואחרים שהמדינה, לא אגיד כופה הר כגיגית, אבל אומרת שצריך. האם אתם צריכים להגיע לישיבות התיכוניות ולאולפנות ולהאיר את העניין הזה? האמת, זה לא קל, כי משרד החינוך כמובן לא אישר את התוכניות שלנו, כי אנחנו מעיזים לומר שיש מה לעשות, ושאפשר, יש טיפולים שעובדים, ושיש מה לעשות עם מי שקשר לו בתחום הזה. זה לא כל כך עובר את המסך, גם לא בחמד, כמו שניסינו כמה פעמים, גם בגלגול הנוכחי וגם בגלגול קודם, אבל לפעמים מזמינים אותנו לא דרך הסל של משרד החינוך. אנחנו עדיין מנסים להיכנס להיות חלק מהתוכניות המוכרות במשרד החינוך. כרגע לא בהצלחה מרובה. אני דיברתי עם המפקחים הבכירים במשרד החינוך, אמרו לי שזה לא חוקי מה שמונעים אתכם, פשוט לא חוקי. זה פקידים פחדנים, שנבלים מהטרור הלהט"בי, והם אלה שעושים את זה על דעת עצמם. זה לא חוקי לחלוטין, שתדע. טוב, אנחנו מנסים כל הזמן בדרכים כאלה או אחרות, אבל הרב, אנחנו נותנים לו פה במה. זה החשיבות. נכון. כן, ואני אומר שאני כבר 25 שנה מלווה חבר'ה בתחום הזה, והיינו דברים מאוד מאוד טובים, ואנשים שמאוד עזר להם. גם כאלה כמובן שלא תליחו בטיפול, טיפול זה לא וואלווי טיקט, כמו בכל תחום נפשי, אבל לכל מי שפנה אלינו שרגיש לא בנוח עם הנטייה שלו, שרגיש לא בטוח עם הנטייה שלו, אז בין אם זה היה בשיחות עושים, בשיחות טלפון, אם זה לא היה משהו רציני, או אם זה משהו יותר עמוק, הפנינו אותו לטיפול, ויש המון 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 דיס-אינפורמציה, והמון פייק ניוז, כל הטיפולים, טיפולי המרה,
אם אתה מכיר כזה ביטוי שהיה טיפולים שנעשו בשנות ה-60, של המאה הקודמת, טיפולים כפייתיים, והיה פעם גם פן של אלימות מילולית מסוימת, או של כפייתיות והתנהגות, עכשיו כל הטיפולים מכירים טיפולי המרה, אבל טיפולים הם טיפולים דינמיים, פסיכודינמיים של שיחה, של דיבור עם בן אדם, באחד על אחד בחדר, בנחת, ברוגע, רק ילדים מאז ב-18, ולא לפני, ובלי אישור הורים, רק על ידי מטפלים מוסמכים, זה אנשים שעברו הכשרה. ושוב, אני מכיר מאות מאות אנשים שהטיפול עזר להם, קידם אותם, וצמיח אותם. הם טוענים בפניי, ולא אחד, ולא שתיים, ולא 100 ולא 200, לאורך כל השנים שאני עוסק בזה. זה פשוט יציל את חייהם בכל מיני תחימות. גם מבחינת נטייה מינית, גם קבלה עצמית, גם אהבה שעליה מטופל לעצמו, גם הערכה עצמית, ביטחון עצמי, המון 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 תחומים שנפגעים אצל... אני חושב שאמרת פה משפט חשוב שאתה כבר היה... המוריין השני הערב שחוזר על זה. המשפט הזה שאומרים שטיפולי המראה זה הפחדה. זה לא נכון. הטיפול הוא טיפול אישי, הוא טיפול נפשי, הוא טיפול מרומם, מחזק. לא מחשמלים אף אחד ולא שמים אף אחד מאחורי סורג ובריח. ואני חושב שהסגנון או המשפטים או המילים שמשתמשים בהם הם מפחידים ולא נכונים. התהליך בסופו של דבר הוא תהליך עומק, הוא תהליך של בירור, של אמונה, של השגחה. ואת זה צריך להעיר. אתה יודע, מה זה טיפול המרה באמת? שלוקחים גבר ומכילים את הסטרואידים, אתה מבין? ושהגוף שלו ישתנה, וחותכים כל מיני איברים בגוף שלו. הוא אומר, מהם אתה אישה? זה המרה. לוקחים אישה, והופכים אותה להכרה. גם את הגבר, אתה הופך אותו להכר. זהו, אתה עושה שינוי בלתי הפיך, אתה הופך אותו להכר, ואתה הופך אותה להכרה. אלוקים ברא אותה אישה, ואתה הופך אותה לגבר. אלוקים ברא אותו גבר, ואתה הופך אותו אישה. זה המרה. וזה בחוק, לא רק בחוק. הם מאמנים את זה גם. מהכיס שלך. חסים לך כיס, את הידיים לכיס שלך. מוצאים שם כסף כדי לעשות את העוול המטורף הזה. וזה משטרת הלהט"ביסטן שאומרת, זה מצווה, וזה איסור. הבל, הבל, הבל. מצווה להילחם בהבל הזה. לא לפחד מהלהט"ביסטן האלה. הם לא שווים כלום. כלום. אם אנחנו נהיה אמיצים, הם אפס אפסים. אפס אפסים. צריכים להיות אמיצים. זהו, לפתוח את הפה, להגיד את האמת. כולם חושבים ככה. תגידו את האמת. אל תפחדו מהם. ברשות הרב, אני צריך משהו שלפעמים מעלים לתקשורת, אנשים שנפגעו מהטיפולים. אז מי שמכיר את עולם הנפש, יודע שטיפול נפשי הוא מסובך, כמו שלא עלינו דיכאון החרדה, או חרדות, או בכל מיני קשיים שאדם עובר בחייו. לא כל טיפול מצליח. אנחנו מוצאים כמה כאלה שהיו בטיפול, ולא הצליח, או שלא היה מתוכן, או שלא אהבו מה שנעשה, והם עכשיו, אני יכול למצוא כאלה בכל סוג טיפול, בכל תחום טיפולי, בכל מטפל. זה לא אומר כלום. לא ניסה, יכול להיות שלא ניסה, אבל לא הצליח, בסדר. אנחנו בני אדם, אנחנו לא מכונות. אבל הטיפול ודאי שמכבד, והוא אוהב, הוא מכיל, הוא עוזר לאנשים, נותן להם יד, נותן להם תמיכה, ואמון, ותקווה. ולסוף את הכל, בגלל שיש איזה פעם לטיפולים, ב-1960, הטיפולים לא טובים, או שיש כמה כאלה שהטיפול הצליח עבורם, לא נראה לי, זה הבן שלי תעשה כל מאמץ, לעזור לו, לתת לו יד, פונים אנשים ממש במצוקה. לא טוב להם, לא נוח להם איפה שהם נמצאים, ולא מאפשרים להם לטפל בעצמם. שזה פשוט לא יאמן. אז אני חושב שכמה נקודות בכלל מהשידור הערב, זה ראשית, וחלק מאיתנו. ושנית, אנחנו לא באים להפחיד אף אחד, האנשים באים כי הם רוצים, ועושים להם טיפול שהוא טיפול נפשי ותומך ומכיל ומרומם, ואני גם טוען שמי שעובר טיפול כזה אמיתי, הוא עולה מדרגה, הקומה הרוחנית שלו, במקום אחר, כי הוא עבר טיפול אמיתי עם עצמו. אמנם הוא עבר על נקודה מסוימת, אבל אני בטוח שגם ממקומות אחרים אפשר לעשות את זה. ולכן אני... בשמי ובשם המאזינים מחזק את הדברים שאתה ואתם עושים בעזרת השם, ואנשים צריכים לדעת ולהפנים ולהבין שבאמת המהלך הגדול שקורה, שאפשר לדבר על זה, ויש לזה טיפול, ולא צריך לפחד. ואם אנשים שומעים ומכירים מישהו, או מישהו עם עצמו פה,
אפשר לפנות לצביקה ול... אתה רוצה להגיד את הפרטים, איך אפשר להגיע לכם? כן, יש לנו את האתר שלנו, אתר חוסן, ויש שם גם את מספר הטלפון שלנו, אני יכול להגיד אותו עכשיו בשידור, ויש לנו 3 ימים לשבוע, יש לנו לסייעים שלנו בטלפון, אפשר לשלוח גם וואטסאפ, אפשר לשלוח מייל, וכל השאלות אנחנו עונים לאנשים. אני ממש רוצה להודות לך שלקחת מהזמן שלך בערב החשוב הזה, בתוכנית המיוחדת הזאת. תודה רבה רבה לכם. כי זה אקטואליה, זה חלק מהאקטואליה שלנו, וכמו שהרב אמר מקודם, אנחנו מעלים פה דברים ש... שהם חלק מכל מרחב החיים שלנו, ואנחנו רוצים לדייק אותם, ולא להפחיד אנשים, אלא לומר להם שזה ניתן לטיפול, ושזה דבר שמדברים עליו במסדרונות הישיבה, או האולפנה, או בכל מקום. אתם לא לבד, יש אנשים שיהיו איתכם, המצב הוא מצב מורכב. החוזר של המנכ״ל שבא וטוען טענות שכשאני בדקתי לא כל כך מבוססות, כי גם אפי וכל מיני גופים אחרים שבדקו את זה, ראו שאין בסיס מחקרי למה שנאמר. ולכן אני חושב שאנחנו יוצאים פה בכל קריאה הערב, שחלק מהאקטואליה שלנו זה גם הדברים האלה. אבל... אנשים צריכים לדעת ולהבין שזה דבר שאפשר לדבר עליו, דבר שניתן לטיפול, דבר שהיום יש מומחים, גם רבנים, גם פסיכולוגים וגם אנשים כמוכם ש, ששם, להיות איתם, לעבור את התהליך הזה. אני מסכים איתך, כמו שאמרת, שכל תהליך טיפולי נפשי הוא מורכב והוא לא פשוט, אבל הוא אמיתי. אם אתה צולח אותו, הוא אמיתי. אתה פשוט יוצא עם עוד ארגז כלים לחיים. יש לך עוד איזה כלי שאתה יודע... היה לי פצע, ריפיתי אותו, ואני היום יותר חזק ויותר שלם. אז ממש תודה, צביק. כן. ברשותך, האתר שלנו זה אתר חוסן, והטלפון זה 02-376-2100-02-376-2100. באתר שלנו גם אפשר לשלוח וואטסאפ, מי שלא מעוניין להתקשר, או לשלוח מייל, מי שלא רוצה להזדהות. כל סגנון, כל אפשרות, הכל מתאים, אנחנו פה כדי לעזור. צביקה, תודה רבה רבה לך ולכל האנשים שאיתך, והשם יברך אתכם, וייתן לך הרבה כוח. אני הקטן פה, כן? אתה, אמרתי, הקטן, מדבר בשם האמת שכתובה בתורה, האמת שכל העולם, כל היקום בנוי עליה, האמת שמלווה אותנו אלפי דורות, אלפי שנים, אלפי שנים העולם מתפתח רק בזכות זוגיות של זכר ונקבה. לא היה, מי בריאה את העולם? אם זה לא יהיה, לא יהיה עולם. אם זה לא יהיה, לא יהיה חיים. אם זה לא יהיה, לא יהיה ילדים. לא יהיה עם ישראל. לא יהיה כלום. בזכות זה העולם קיים. וכל מי שנלחם בזה, פשוט נלחם בדבר הבסיסי ביותר. בחוסן החיים של העולם. של העם. של כולנו. זה דבר צריך להיות הכי פשוט שבעולם. בלי זה אין חיים. אין חיים. זה התחיל מקדמת דנא, אנחנו רואים את זה גם בתיבה. מה הכניסו לתיבה? רק זוגות. נכון. אבל בבריאת העולם זה רק זוגות. כל העולם זכר ונקבה. זה תמיד היה ככה, זה העיקר. אנחנו היום מדברים על נקודה שהיא שולית, אבל היא קיימת. שאנשים חס וחלילה אפשרו שהיא... אבל היא רועשת. זה כמו הקליפה, היא רועשת. זה רועשת, הם עושים רעש כאילו זה כל העולם. זה לא כל העולם, העולם הוא זוגיות זכר ונקבה. כל בעלי החיים, כל הצמחים, כל היונקים, כמו שדיברנו בהתחלה. הכל. מיליארדים של יצורים. זה זכר ונקבה. חוץ מאיזה פיפס קטן. אז אומרים לך, לא, גם אצל בעלי החיים יש אומרים. אם היה להם אומרים, לא היה קיום לאותו מין. אין דבר כזה. מה זה השטויות האלה? צריך לומר את הדברים הברורים האמיתיים על השולחן. יש פה מסלול חיים שהעולם אלפי שנים, במיליארדים של אנשים ויצורים. מתנהל ככה, ויש כמה אנשים הפוכים. בנעימה זאת, צביקה, שוב תודה, ותלכו מחיל אל חיל בעזרת השם. תודה לך, תודה לכם על מה שאתם עושים, ואתם לא מפחדים, ואל תפחדו, וכולנו פה נערים כמו מרדכי היהודי, רק עכשיו יצאנו מפורים. לא יכרע ולא ישתחווה. פעם שמעתי מהרב אליה אומר, אבא, לא כתוב לא קרה ולא ישתחווה. לעתיד גם. צריך תמיד להיות כאלה שלא יחרב ולא ישתחווה, בסוף אלה מצילים את כל העם. אז תהיו כאלה. בהצלחה. תודה רבה רבה, חודש טוב. חודש טוב. הרב, מדהים, מדהים. אני חושב
ההסתכלות הזאת של הרב בצורה מאוד חדה על הדברים שהם, איך הרב אומר, משה אמת ותורתו אמת, ממש התורה שלנו, זה דבר שהוא גם מביא את הזמן שאנחנו נמצאים בו. אנחנו ערב ערב ראש חודש ניסן. נגאלנו מתוך מה? מתוך עם. עם יכול להיווצר רק זכר ונקבה. אנחנו יכולים להיות כלל ישראל רק מתוך החיים האמיתיים, הקדושים האלה. ולכן המהות שלנו זה כלל ישראל. המהות שלנו זה להיות טוב, זה להקים בתים ולשמוח, שכינה ביניהם. לא כמו פרעה שזרק את הילדים לים. נכון. אבל לא רק זה, גם שלפעמים בשוליים יש את הבעיות, אנחנו מדברים עליהם, אנחנו לא מפחדים, אנחנו מדברים עליהם, ואנחנו גם אומרים שיש לזה פתרון, גם בהלכה, וגם מול רבנים ואנשי מקצוע, ולא צריך לפחד, וצריך לבוא על זה מתוך הכנה, וצריך לדבר על זה. אני חושב שעצם זה שאנחנו מקדישים הרב תוכנית שלמה, של אקטואליה יהודית, דווקא בזמן הזה, אני שוב חוזר בערב ראש חודש ניסן, שזה הגאולה. זה הגאולה האמיתית שלנו. והגאולה האמיתית זה שאנחנו לא, אנחנו לא מסתירים כלום. יש לנו בצדדים גם אנשים שיש להם מורכבויות נפשיות, אנחנו איתם. דרך אגב, גם מישהו שהוא לא, גם מישהו שהוא לא דווקא בדבר הזה. אני נמצא ביישוב שמארח כל השנה פגועי נפש, ממש, בתוך מרחב החיים שלנו. וזה פשוט נהדר לראות שהם חלק מאיתנו. אנחנו לא מנדים אותם, חלק מאיתנו. תשמע, אני אומר לאנשים יותר לפעמים, אנחנו לפעמים מתקלים בגברים שעושים מעשים שלא יעשו בנשים, כן? בגלל שנקרא פגיעות מיניות. יש אדם מתיע לפעמים גבר נשוי לאישה אחרת. אז מה הוא עושה? מתגבר על הנטייה. הוא לא אומר, זה אני מקדש את הנטייה הזאת. אני ככה, אז אני אבגוד באשתי. נכון? מה הוא אומר? אני אתגבר. אדם רואה אותו של חבר שלו. חומד אותו. אז מה הוא אומר? זה אני. אני חומד. אז אני אגנוב אותו? מה פתאום? הרב, גם בזה לקח זמן. כן. לפני 5 שנים, מישהו היה מדבר על פגיעות מיניות, היו אומרים לו, מה אתה משוגע? זה לא יכול להיות אצלנו. ככה אמרו, זה לא יכול להיות אצלנו. וברוך השם, אורן ורבינו, הרב שמואל אליהו, לקח את זה על כתפיו הענקיות, ממש. והיום, זה בא, לצערי אני אומר את זה, זה בקונצנזוס, אותו דבר שמדברים על זה. אפשר להתגבר על הרבה דברים, הרבה נטיות יש לנו שאנחנו של קנאה, של שנאה, מתגברים ונמשמחים, וזה גאולת הנפש. כשיש גאולת הנפש, יש גם גאולה פיזית. מתוך הגאולה הזאת, בעזרת השם, א', אני שוב רוצה להודות לטכנאי האדיר שלנו, רונן דהן, שהביא שידור מקסים כזה לכל כך הרבה מאזינים. ולאחסן של גלי ישראל, שרק פה אתם יכולים לשמוע תוכנית כזאת, לא בשום מקום אחר. כמובן לגלי ישראל, כמובן לרב שמואל אליהו, שברוך השם, אומר את הדברים בצורה בהירה, מהירה. בשמי, מתי גולדשטיין, רוצה ממש שיהיה לכולם שבת שלום, חודש טוב. וכאן הגיע לסיום התוכנית של אקטואליה יהודית. שבת שלום וחודש טוב.